ערב טוב לכם, בוקר טוב, או צהריים טובים. אנחנו בפודקאסט ברסה מניה, ברצלונה, האגדי, פודקאסט מספר 56, פודקאסט שיהיה מוקדש בחלקו לפיקה, השחקן המיתולוגי שלנו שפורש, פרש למעשה השבוע. פרש עם עוד נאום מיתולוגי. עם נאום מיתולוגי, עם מרחקה מיתולוגית, תכף ניגע בזה. ואיתנו האיש והגדה שי פל. בוקר טוב יאוז. בוקר טוב, צהריים טובים, אתה יודע, תלוי איפה אנחנו שומעים. אנחנו <laughs> גלובליים. <laughs> לילה טוב, לילה יאללה אנחנו גלובליים, <laughs> ולילה טוב לתום רוזנבסר מרמת רפיניה. <laughs> איזה יום שמח לי היום. <laughs> איזה יום, איזה לילה היה אתמול, איזה ערב. אמנם שידור באמת מביך של נימני ושות, אבל המשחק היה משהו אחר. אנחנו בפודקאסט יפה, מהיר, נרוץ עליו, יש המון המון נושאים לדבר עליהם. ואנחנו, אבל נתחיל מיד מהמשחק של אתמול, נכון? כי אי אפשר שלא להתייחס למשחק של אתמול. ברצלונה באמת למטה על הקרשים, נוקאוט כמו מתאגרף גדול, השופט סופר כבר עד תשע, ואיכשהו ברצלונה קמה מהקרשים ומשיבה בנוקאוט משל עצמה. אה, מה, ברכות לצ'אבי, לקבוצה, לאופי, לאלילת המזל. על הפרצוף של השופט הזה זה היה. אין יור פייס, אין יור פייס. באנו מזגה התעופה, לנצח את חול. <laughs> כן. לפמפלונה, לנצח את חול. יצא תפצונה, לו, יצא לו אפי, כן. כן. שמע, מה, מה שהוא עשה לנו לאורך השנים, השופט הזה, חיל מנסנו, זה ביזיון. בסדר, הוא לקח לברסה אליפויות. אין, אין לו חיל ואין לו רעדה, אבל מאיתנו. הרחיק הוא הרחיק את מסי, הוא הרחיק את... אגב, לא זכרתי שמסי הורחק מדי ברצלונה. מסי לא הורחק מדי ברצלונה, הוא הורחק את סוארז לפני גמר הגביע. אז זה טעות, אמרו אתמול שהוא הורחק את מסי, אז זה טעות, זהו. הוא לא הרחיק את מסי. או שהוא זה שהרחיק אותו בקופה, אבל זה נשמע לי לא סביר. הוא כן מנע ממסי, אתה יודע, שער חוקי לגמרי, ודברים דברים שעלו לברצלונה באליפות פרופר. והעלינו בעמוד כבר את הסטטיסטיקה שלו. <שמע> עד כמה שאני יודע, מסי יורחק פעמיים במדי ארגנטינה, במשחק הבכורה נכון, שלו, ובאותו נכון. משחק נוראי שם... נגד צ'ילה, בדיוק. אבל, וואלה. כנראה שלף לו צהובים. אבל, אבל, אבל השופט הזה... לא, לא, הוא הרחיק אותו על ה... היה איזה דאבל פאס, אני חושב אולי נגד אלמריה, אבל חילמן זנו היה שם, והיה שם איזה... מרפק של מסי והוא הרחיק אותו. מסי הוא? וואלה. מתי? יצא לנו להרחיק הקורונה. בעונת הקורונה. אה, נכון, היה איזה פיאסקו שם שלם, איזה בלגן, כן, כן, כן. יש לו הרחקה אחת מזה ברצלון, נכון. הרי לבנדובסקי, אנחנו יודעים כמה הרחקות, אבל לא הרבה גם. אחת, שתיים, לא יותר. אגב, אני חייב להגיד שעם ההרחקה של לבנדובסקי, אני יכול להבין את זה. כי בצהוב הראשון, שחקן עבר אותו, הוא משך אותו מאחורה, אפשר לשרוק לאיזה צהוב, לא מאסט. אפשר. העבירה השנייה זה, זה מסוג המרפקים האלה ששחקנים של ברצלונה מקבלים על זה צהוב. וגם כן. על זה אפשר לשרוק צהוב. זאת אומרת אפשר, לא, הוא, לא, הוא יכל גם לא לקבל את האדום הזה, אבל הוא עשה מספיק גם בשביל כן לקבל אותו. החלטה, האמת, 아, מאוד קשוחה של שופט. השער <שאר> שהוא שר לעומת זאת. כן. אומייגאד. Oh יאללה, <שאר> שי, שי אוהב לדבר על הדברים האלה. שי זה המקופח התמידי של ה... <שאר> הבכיון <שאר> התמידי. תשמע, זה שער לא חוקי, לא חוקי, ואתמול ב ברדיו הספרדית, אתה יודע, אני מקשיב. למרות שאגב, הדחיפה לא הייתה קשורה ישירות למהלך, כלומר, הכדור היה מגיע לעסקן גם בלי הדחיפה. זה, זה, זה חסימה של פוטבול, כן? כן, ובפוטבול כן. ובפוטבול זה חוקי, אבל בכדורגל לא. זה מנע ממרקוס אלונסו לקחת חלק במהלך הזה. כן, אני לא בטוח, אגב, שוב, לדעתי, זה כאילו היה מה שקוראים בכדורסל, חצי בוויקסייד, כלומר, זה, אני לא חושב שזה היה מונע את השער. זאת כן הייתה עבירה, אין מה לעשות. זאת אומרת, הכדור הגיע איזה חמישה מטר ממאקו סלונסו, שלושה במשחק, מטר. במשחק ממוצע בקרנות שורקים חמש פעמים במשחק על הדחיפות כאלה. כן, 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 זה נכון. וצריך לזכור שהיתרון ברחבה על סכנה הגנה. ואתמול חילמן זנו התעלם מזה, עבר של אגלסיאס וילנואבה, שהוא זה שפסל למסי שער חוקי במסטאיה. פשוט, וגם מאז דחיפה ברחבה, לבנדובסקי נגד ראיו, הוא היה שופט שם, בתחילת העונה, ב-0-0. אנשים טובים. יש לו, יש לו מסורת איתנו. מידת המעורבות של עבר, היא, אני, אני לא מצליח להבין, כי משחק, אגב, לפני המשחק של ברסה, היה משחק בין ויאדוליד לאתלטיק בלבאו. הייתה יד ברורה של אתלטיק בלבאו שאירעו בשידור חוזר, ולא, הוא, הוא לא הגיע אפילו להסתכל על זה, ולא קראו לו. אני לא מבין מה קורה שם. יש כל מיני דברים מאוד מאוד מוזרים שקורים עם העבר שוב, אני שייך לאלה שחושבים שהחובה להכניס את העבר והכל בסדר, אבל דברים מאוד מוזרים. החובה היא, כמו שצ'אבי אמר, היא שהשופטים בסוף המשחק יספקו הסברים למה. אגב, זה לא רעיון רע. נרע. זה כן? לא רעיון רע. נרע. מתבקש מה? לא רעיון רע. נרע. הם, הם אמורים לכתוב בדוח השיפוט, אגב, אפרופו מה שצ'אדי <דוח> אומר. דוח שיפוט זה משהו שהוא מאוד חד צדדי, זה מה, מה הם חושבים, מה הם ראו, מה זה. לתת הסברים, זה אומר שהם יצטרכו לתת מענה. לא, אבל אני כן הייתי, אגב, אני, מה שאולי כן שווה להוסיף, הרי עבר, אחד, אחד הדברים שקורים עבר, עבר מנותק מאיתנו, אנחנו יודעים, עבר אישר, לא אישר. זה מאוד מעניין, אולי גם, אני לא יודע אם זה קורה, אבל סתם הצעה, אולי שעבר עצמם צריכים למלא איזה דוח. ולבוא ולהגיד, בדקה הזו והזו נאלצנו לבדוק, לבחון חוקיות של שער, ומצאנו לנכון שמרקוס אלונסו לא נדחף, או שהיה שימוש כוח הגיוני, כלומר הדדי, בכדורגל, או שוואלה לא היה קשור, וואטאבר. ואז לפחות יש לך הסבר, יכול להיות שההסבר טוב, הוא לא <ע> טוב, <ע> אבל יש לך סיבה. בדוח השיפוט של המשחק, השופט מחויב להגיד למה הוא הנהיג צהובים או אדומים. השופט, אבל לא עבר. לא והאם היו תקריות מעבר לזה? אז תוסיף לזה גם דבר, לפרוטוקול. אני גם חושב, אני אומר שוב, עבר, הם יושבים למעשה, אתם יודעים, אני לא יודע, בג"ץ, שהוא יושב, הוא צריך לתת נימוקים להחלטתו, הוא לא רק אומר כן או לא. ולפעמים, מחוסר זמן, בג"ץ אומר, תינתן רק החלטה, והנימוקים יפורסמו כעבור יומיים או כעבור שבוע. אז זה אותו דבר פה, כלומר, ההרגשה היא שאתה צריך להבין את תהליך הצדק, גם אם נעשה צדק, יכול להיות שנעשה צדק, אני מאלה שלא, אתה צריך להבין את התהליך, אתה צריך להבין מה קרה שם ומה הם חשבו. זה, זה בעצם הסיפור. אבל אתם יודעים, הכי כיף זה לבכות על השופטים ולבכות על השיפוט ולבכות על משחק מאוד מאוד מוזר, ולשמוח על ניצחון ענק מול קבוצה שהיא... צריך להגיד, לא מוכרת כל כך מחוץ לספרד, כאילו אומרים אוסוסונה, חושבים איזה קבוצת פח, היא קבוצה מעולה. אחת הביטיות בליגה, אתמול הם היו פחות מה, מהרמה שלהם, שזה מפתיע, וזה נובע, נובע גם מהסולידריות הדפנסיבית של ברצלונה, במיוחד במחצית השנייה, משחק הגן ההירואי. אתה לא רגיל להגיד על ברצלונה, כן. משחק הגן ההירואי. אם, הם... אם יש משהו אחר אבל שאפשר לבכות עליו וכן צריך לדבר עליו, זה אני אתמול, פעם ראשונה... אולי קצת בדיליי, אבל הרגשתי ממש לא בטוח כשהכדור היה ברגליים של בוסקץ. הוא פתח את המשחק זוועה, כן, זוועה כן, ברמה כן. של... הוא, הוא לא מתאים למה שקורה באמת, על, זה על הדשא. באמת? זו פעם ראשונה? כאילו, זה, זה הרבה זמן. נכון, אבל, אבל אתמול זה היה כל כך בוטה, ש... אוקיי. שאני אמר... אתה יודע, בוסקץ אולי לא בקצב בדברים מסוימים, אבל כן יש לו את השליטה, את השכל, ולמרות שזה לא מפצה על זה, אתמול זה היה 아, בוטה. לא, אבל חושב? דיברנו <laughs> על שני בוסקץ שאני מזכיר לך והסכמנו שנינו, יש את בוסקץ של הרמה הממוצעת בליגה הספרדית, שהוא עדיין שחקן מצוין. ואתמול... ויש את בוסקץ של הרמה הגבוהה יותר באירופה, ואתמול קיבלנו את בוסקץ כמו מול אירופה, לא, לא <laughs> מתפקד. זה, זהו, זה מה שהטריד, זה מה שהטריד פה. הדבר הזה בדיוק זה מה שהטריד. ו... הוא עשה את הטעויות האלה שאפשרו את הבעיטות שהובילו לקרן שממנה ספגנו את השער הראשון הלא חוקי הזה. זה היה נראה כאילו בוסקץ הוא השחקן נוער שעלה רק אתמול, ובחד. והרגליים מורדות לו. הססן. כן, כן, כן. תראה, אתם בונה. הבנתם את החילופים של צ'אבי, כי אני חייב להגיד, קודם כל, עד הדקה ה-70 הוא לא החליף ש... בעצם כל uh, ספר, uh, למאמן מתחיל להגיד לך שאם אתה בספר משחק... חוקים, ספר החוקים של צ'אבי זה דקה שישים, כן? כן, אבל, אני אומר הפוך, אבל אם אתה משחק מול עשרה סקנים מול 11, ברור ש... בדקה החמישים תעשה. אתה אמור <laughs> לעשות, לא יודע, עשר דקות קדימה. מה צ'אבי ראה שם שאנחנו לא ראינו, אני לא יודע. ולאחר מכן, החילוף המוזר הזה בעצם, הוא מכניס את גבי במקום uh, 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 בלם, במקום... Uh, כל מי מכניס אותו? במקום קריסטיאנסן שנפצע קצת או יש לו איזה פציעה קלה. לא, כשאיר 90 דקות. מכניס את גבי במקום קריסטיאנסן, מוריד את פרנקי דיונג ולא את בוסקץ כמו שהם חשבו השדרים הגאונים אחורה. הוא גם דיבר אחרי זה למה הוא הוריד דווקא את פרנקי דיונג, כי יש לו את היכולת להתמודד עם לחץ והוא יודע לקדם את הכדור. כמו שראינו, כמו שראינו מה הוא עושה. אבל למה הוא חיכה לדקה ה-70? יש לזה איזה, הוא הסביר, הוא התייחס לזה, זה כאילו נגד כל פשוט היגיון, לא מדבר על גאונות בכדורגל. אתמול שיחקנו סוג של 4-2-2 כזה. כן, 4 2 4-3-2, כן. הוא 4-3-2. כן. הוא דיבר על זה שהוא כן רצה להעמיס את הכישור, בשביל להשיג יותר שליטה במרכז, והוא ויתר על כמובן. בעשרה שחקנים אתה מוותר על האגפים. כן, הוא ויתר בעצם, זהו, שמע שאני משחק, הוא ויתר בעצם על חלוץ תשע, כי אין לנו שום חלוץ תשע. תשמע, פראן שיחק כתשע. לא, הוא לא מסוגל, אבל הוא לא מסוגל להבקיע, שזו דרישה די חשובה לתשע. אבל הוא שיחק כחלוץ, כמטרה. אני אהיה, מה שאומרים בטוויטר, דלאפ, דעה לא פופולרית, אני מבין מה צ'אבי רואה בפראן, יש מה שקוראים גם בכלל בספורט שחקן של מאמן. הוא ממלא את ההוראות הטקטיות, הוא עושה תנועה נכונה, הוא עושה עבודה טובה, הוא מסתובב... הבעיה הבאמת קשה זה שהוא לא מסוגל... לקנות גול. אפילו לא לקנות גול, בפעולות הקטנות האלה, למשל שהוא הרים את הכדור המוזר הזה שהגיע לו שם בצד שמאל, והוא נתן איזה הרמה, מין קשת הזויה כזאת שהגיעה לידיים של השוער. שהוא הקפיצה לבנדוסקי. כן, במקום לתת כדור... הוא, הוא כאילו, בפעולות הקטנות האלה... בפעולות האחרונות. כן, הוא, הוא לא... הוא, עכשיו, השאלה אם זה עניין של ביטחון או שאין לו את זה. אני אפילו נוטלי הוא קצת אופטימי, כי הוא באמת מאוד צעיר, ואולי אפשר קצת לעשות אותו עבודה, הוא לא שחקן בן 30, הוא לא שחקן מבושל, אבל... הוא מסוגל ליותר. הוא מסוגל להרבה יותר, יואו, אנחנו ראינו ממנו יותר, הוא מסוגל ליותר. אבל אפשר להבין מה צ'אבי רואה זה בו, זה בו מה צ'אבי ל... ל... רוצה ממנו. למרות שפאטי הרבה יותר, אנסו הרבה יותר מוכשר, כן? מה שצ'אבי רוצה ממנו, זה הייתה אחת מה... אחד המימים שצחקו כל הזמן על בן זה משהו, מפנה שטחים. כן, כן. וזה מה שפרן תוריס עשה אתמול בשער של פטרי. הדביק אליו שניים. הדביק אליו שניים. כי לפני זה הוא הלך עם תנועה אחורה, ואז פרץ קדימה אגב, איזה שני מטומטמים, להידבק לפרן. אבל השער של פטרי הגיע משם. אגב שער ראיתם היה זה נראה די מפתיע כי זה היה שער קל היה 18.5% אחוז על פי האלגוריתם שלהם שהוא לא מושלם להבקעת השער. זה אלגוריתם של מייקרוסופט שהוא לא מושלם יש לו. 0.2% אחוז זה לא מעט. לא זה מעט, 1.5%. במקצבי XG. אבל זה לא XG זה לא מדד XG. אה, זה, זה... זה שונה, זה, לא, לא. זה, מש... זה אלגוריתם משלם. לא, לא, זה, זה 1 ל-5 בעצם, אפילו פחות מ-1 ל-5, זה כמעט 1 ל-6 סיכוי להבקיע. אגב, XG... רגע, אק... ש, שאתה שוכח, אתה לא לוקח שמונת השוער, שבמקרה הזה השוער הלך לדבר המאוד הגיוני, עשתה דבר הגיוני, סגרת פינה רחוקה, כששני הבלמים שלו, שני המגינים שלו, סוגרים את הפינה הקרובה, ופדרי השחיל את הכדור בדיוק די אמן בין הבלמים לבין הקורה. יש, יש מצב שהכדור אפילו גילח קצת את הקורה? יכול להיות פנימה? על המסיק הזה, בדיוק על, ה, על החצי מטר שבו התפנה 30 סנטימטר שאתה יכול להכניס את הכדור. <אז> זה בקלות גם היה יכול להיות אה, אה, לא להסתדר, הוא בחר את הבחירה הנועזת יותר כאילו של לפינה הקרובה. אתה יכולה להיות החמצה מגעילה, כאילו. ובזכות דיוק קליני זה יסתדר. עכשיו רציתי להגיד לגבי אקסג'י, אתמול ורסה לא הייתה בצד הנכון של המשוואה, ורסה הייתה עם 0.9? שערים צפויים. גם אוססונה לא הגיעו למצבים, אבל... לא גדולים, אבל יותר. הם הגיעו ל-1.36. כן, אבל קשה לך לבוא בטענות שאתה משחק בלי תשע. בעשרה שחקנים. אני אומר. כן, כן. המשחק של ברסה אתמול היה הירואי. אין דרך אחרת להגדיר את זה. הירואי, באמת. ולגבי החילופים, מה שאתה אמרת, אני חושב שצ'אבי והצוות שלו ניסו לפצח את מה יהיה בעצם נכון. לעשות, בהתחשב בזה גם שקריסטנסן יוצא, כי הוא לא כשיר ל-90 דקות, וארי גרסיה לא הרגיש מספיק בנוח לעלות לשחק. אגב, כמה היינו צריכים את פיקה בשלב הזה? ראיתי שאדיריאד נכנס, אין שום ספק שפיקה היה נכנס במקומו. עכשיו, גם אמר את זה. אה, הוא אמר את זה גם, אוקיי. הוא גם אמר שאריק סבל מחוסר נוחות, אז הם לא רצו להראות אותו בכלל. זהו, אז בעצם הם ניסו לפצח, מה הדבר הכי נכון, אתה יודע, להסיט עכשיו... כי החילוף המתבקש היה... להוציא את בוסי ולהכניס את גבי. <laughs> למרות שזה גם אופנסיבי ואתה במצב מאוד רגיש, מה לעשות, בוסי נראה פחות מתאים למה שקורה במגרש, כן. וגבי עם כל האנרגיה והזזיתיות שלו יכול להזיז את הדברים קדימה. זה היה החילוף לפחות שאני חשבתי עליו, ש... שהוא יוצא איתו כאילו פרש מהמחצית, מחצית שנייה מתחילים... זה, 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 היה, זה, זה היה דבר מוזר. הוא חיפש איזה משהו שכנראה חמקמק שהוא לא ידע מה, מה יהיה איתו. בדיעבד הוא שמר לעצמו אפשרויות בעצם אחרי הגול, הוא שמר לעצמו אפשרויות יותר טובות. זו תמיד השאלה, מה קורה, אגב, ברור שבשתיים אחת כבר, כבר אתה רוצה משהו אחר, כלומר, אתה רוצה להכניס לעבוד את ההגנה, ואז כבר בעצם אין חילופים כמעט. בואו מילה וחצי על פיקה, אני אתמול, לא על הפרישה שלו, אלא על מה שהיה אתמול. אני חושב שני דברים, א', שזה גדולתו של פיקה. כי אני, הרי אין, אין ההרחקה הזאת שום משמעות, וזה לא מזיז לו, והוא בלאו הכי לא יחזור לשחק, וייכנס, לא ייכנס לשטויות. ואני חושב שזה פיקה רצה להגיד, אני, אני בא לעזרה גם מהספסל, אני לא מעניין אותי, אני חופשי, אני סוף סוף יכול להגיד מה שאני חושב, ואני אגרום לשופט לעלות במחצית שנייה ו, ולחשוב על מה שהיה. אני חייב להגיד שזה מראה קטנותו של חיל מצאנו כ, כ, כשופט. זה הזכיר לי, היה סרט נפלא בשם פוגט uh, פריס", uh, שכוח את uh, פריס", hey, ביל בילי קריסטל משחק בו games. שופט NBA, hey, hey. ויש לו איזה משבר אישי, והוא מגיע למשחק, וזה משחק הפרידה שקרימו דול ג'באר, והוא רב עם קרים דול ג'באר, ואז הוא מרחיק אותו, וקרים דול ג'באר <laughs> אומר לו, what are you doing? it's my farewell game. אז uh, בילי קריסטל מסתכל עליו, במקרה הזה תרשה לי להיות הראשון שאומר לך פרוול, <laughs> ומעיף אותו. <laughs> אבל אז הוא מתחרפן, השופט, והוא מעיף גם עוד שלושה שחקנים, ואת למביר, ואת איזה תומאס, וגם את האיש ששם גבינה הנאצ'וס, וצריך uh, <laughs> ללוות אותו החוצה עם משטרה אבל מהמגרש. אבל עכשיו בילי קריסטל איבד שליטה. כן. ג'רי פיקה עשה את זה בשליטה מלאה, ובכוונה תחילה. הוא <laughs> לגמרי, אבל זה רק אמא מנסנו מטומטם. כלומר, משחק אחרון שלו, אתה לא חייב להרחיק אותו, לא נגח בך. תגיד לו, זה מה שאני חושב עליך, אני מלא בדוח, ויאללה, תלחצו פיקא, ידיים. פיקי ידע שהולכים להרחיק אותו, ולא היה אכפת לו מזה. הוא רצה את זה, מה זה ידע? דברים, על דברים כאלה לא שופט בדרך כלל מרחיקים, אין מה לעשות. מה זה ידע? שכב על הגדר ואמר, תעברו עליי. כן, כי, כי נצפות, זה לא מעניין אותי, כי אני גמור. לצפות מחיל מנסנו, שהתגבר על עצמו... בסיטואציה כזאת... תשמע, זה כמו בסרטי פעולה שהגיבור הולך ומאחוריו יש פיצוצים. כן. הוא נפרד מהשוט, כן, כן. זה זה. אני רק אגיד שאני הכנתי איזה פוסט עם טופ רגעים של פיקה, ואני שוקל לשנות את זה כי הרגע הזה אתמול שהוא יצא עליו, זה אחד... הרגעים... אבל זה פיקה בגדולתו, כי זה מראה. אולי תקריא את מה שהוא אמר. מה, פיקה? אני לא יודע לקרוא ספרדית כמובן יש בעברית, אני אשמח להקריא. בבקשה. אז בואו נקריא. אז למה פיקר חק? אתם טועים. הוא אמר לו ככה, אתה השופט ש... אותנו הכי הרבה בפער. ראית את הקרן שנתת? זה פאקינג בושה. אני מחרבן על האמא... שלך, כן, זה די דורש הרחקה, מצד שני, שוב, בעצם שהשופט יש לו ביד אקדח ריק, כלומר, מה תעשה, כמו שאומרים, תרחיק אותו, נו, הרחקת אותו, ומה, זה פיקה בגדולתו, זה פיקה שכבר, אני אגיד עכשיו משהו זה, שכבר מתחיל את הקמפיין שלו לנשיאות באי שם, לדעת 2030 וואטאבר. כי... חד משמעית. כי אין, זה, זה פיקש שואה, אני בשביל ברצלונה, לא מעניין אותי. חד משמעית, אני פרישה, כולה. הפרישה עצמה היא, היא גם באופן שבו היא נעשה. וזה, וזה זה שהוא זה הפסיד חמש דקות, דקות על, לא על המגרש במקום צ'אדי ריאד. אני חייב להגיד שבעברית שב זה נשמע הרבה יותר חריף ממה שזה נשמע בספרדית, מקאגו אין טופו טאמאדרה. זה... זה יותר... נכת תזניין פשוט, <אח> אבל... ושאתה מתרגם את זה, אני מחרבן על... זה נשמע הרבה יותר קשוח. אבל שם, אבל שם... אגב, זה נשמע יותר טוב. אבל שם זה סלנג בספרד, זה פשוט סלנג. כן, זאת אומרת, זה הקללה, זה הקללות שהם מקללים. מחרבן על זה לקונט שדה לטומאלה לכל הדברים האלה. בחזרה למשחק רגע, אני כן הייתי רוצה להגיד משהו על דמבלה, שאתמול לא נתן משחק כל כך טוב, אבל... היה, היה בולט שברסה הולכת עליו כדי לייצר את, ה, את המהלך הזה באגף שיכול לשבש את ההגנה של אה, אוססונה אה, ואתה יודע, אם, אם במשחק נגד אלמריה אנחנו ראינו אותו במלוא תפארתו רגע אחד במלוא עליבותו בדיוק, רגע אחרי במלוא עליבותו אז פה במשחק הזה אנחנו לא ראינו אותו במלוא עליבותו ולא במלוא תפארתו הוא פשוט לא הביא את משהו היה. למה אתה מתכוון? במלוא עליבותו? על ה... זה שהוא עבר את השוער. אה, על לא אותו. ציר, או... איך או... אומרים, או... כמה, כמה מוכשר ככה טיפש. וזה, אגב, הוא, הוא, הוא נצר לשושלת ארוכה מאוד של שחקנים. שאני אומר את זה באמת, בצער, אבל ה... המהירות שלו, המהירות השרירית שלו, מהירה ממהירות המחשבה הכדורגלנית שלו. <laughs> אמיתי, בניגוד הפוך נגיד לצ'אבי. שהמוח שלו היה כל כך מהיר, שלא משנה שהגוף שלו היה איטי, הוא עדיין עשה את הפעולות הנכונות בזמן. Uh, הוא, הוא ממש, הוא, הוא ההפך מצ'אבי. הוא, הוא כישרון בלתי נגמר, היכולת שלו לעבוד כל המגרש ולשים את הכדור בשער היא מדהימה. נכון, ויש סיבה, אבל, אבל זו, זו הסיבה שצ'אבי מחשיב אותו כל כך כ-game כסוג של אקס פקטור בתור שחקן שהולכים עליו, כי, כי וואלה, הוא זה שיכול לעשות את זה. דמבלה הוא השעון מקולקל שמדייק פעמיים במשחק. לא בהכרח, לא נכון. זה, זה לא נכון, אבל זה לא נכון. רוב ההחלטות שלו, הן לא טובות. לא טובות. אם אתה מסתכל על זה אה, ברעה אחורה, רוב ההחלטות שהוא מקבל הן לא טובות. דמבלה הוא השחקן החופשי, שעושה פעולות... ש ש שמתישהו יכול לייצר לך שוברות משהו. שוברות קווים ומשנות ובגלל משחק. זה שווי, ובגלל זה צ'אבי מאמין בו כל כך. אבל הוא לא קונסיסטנטי, הוא אפילו... אף צ'אבי אמר את זה. אין לו עקביות. ג'אבי אמר את זה. אין לו עקביות, גם צריך לזכור, אם היה, אני לא יודע, NXG לרמת סיכון של פעולות, אבל צריך לזכור את כל הדבר הזה, שאנחנו מדברים על סטטיסטיקות מודרניות. בניגוד... יש XGA. יש XGA. אז אני אומר, אז כדאי לשים לב שבזמן שבוסקץ מוסר 100 מסירות במשחק, ומוסר טוב 95 מהם, הוא מוסר מסירות פשוטות. שדמבלה עושה מהלכים, הוא עושה מהלכים... סוגרי משחק, מהלכים סוגרי äh, מהלך, כלומר, או, äh, או סוגרי התקפה, או שהוא מוסר לגול, או שהוא, או שהוא עובר שחקן בועט לשער, או שהוא מאבד כדור, אין לו, הוא לא... או הוא, הוא, הוא בועט לא, לשמיים. כן, אבל הוא לא מוסר <ש> את <ש> <ה> המסירות <הזה>. הסתמיות האלה, וזה, וזה מוגדר שוב מהגדרת התפקיד שלו, זאת אומרת, לבוא ולהשוות את ה... את, אני יודע, את אחוזי ההצלחה שלו לאחוזי ההצלחה של פעולות שבוסקץ או גבי עושים במרכז המגרש. לא, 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 זה לא, לא, כמו להשוות אה, תפוחים לתפוזים, לא, לא מדויק מספיק בעיניי. כן. בואו אה, נדע, אה, כן. לפני זה, נקודה אחת, השמחה בסוף הייתה מאוד מאוד חשובה ברמה המנטלית, אתה ראית את זה. אתה ראית שהשחקנים חוגגים בטירוף בחדר ההלבשה. אה. אתה ראית את שווי, איתה. את ארטאיוסטה, את, את לפורטה, את מטה אלמן, חוגגים בטירוף על הקווים. זה ניצחון עם... משמעות מורלית מאוד מאוד גדולה עבור ברצלונה. אימפקט עצום, עצום. זה לצאת למונדיאל מראש הלליבה. מדברים על פרויקט, אז נכשלת בליגת האלופות, אבל אתה מקום ראשון בלליגה עם בין 2 ל-5 בין 2 ל-5 הפרש. אני רוצה להגיד על זה משהו רגע, יאוז. סליחה, אני רוצה להגיד, יש לנו, זה לא היה מה שחשבתם. זה הזזתי פה את הכיסא, אבל זה המקרים שההתנצלות יותר גרועה מהמעשה עצמו, אבל בסדר. ככה יצא, אבל זאת האמת. התחלנו את העונה הזאת, אמרנו לעצמנו, אוקיי, עשינו רכש מדהים. התיאום ציפיות שלנו מהקבוצה היה, אנחנו הולכים על אליפות, ובאירופה אנחנו רוצים להגיע לשלבים מאוחרים יותר, אי אפשר לדעת את מי נפגוש. זה היה הרמת תיאום ציפיות שלנו. ואז קיבלנו את ההגרלה המחורבנת הזאתי בצ'אמפיונס ליג ואמרנו, ברסה צריכה לסיים במקום השני בבית הזה. נכשלנו. לא סיימנו במקום השני בבית הזה, אבל בואו נדבר עכשיו תכלס. ומה היה קורה אם היינו מסיימים במקום השני בבית והיינו עולים לנוקרות? הפרסטיג שלנו היה נשמר, אבל מאוד יכול להיות היה שהיינו מגרילים את מנצ'סטר סיטי או את כן, אה, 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 כן. פסאז' בנפיקה סימא. כן, בנפיקה כן, כן, בנפיק זה היה לא רע. אבל, כן. לא, אבל לא, מאוד יכול להיות שהיינו מודחים בשמינית. דיברנו על זה, היינו מודחים זה בשמינית או, או, או ברבע, נכון, זה, סביר. הליגה, הליגה זה הלחם והחמאה של כל קבוצת כדורגל. Uh, ולנו כאוהדי ברסה יש סוף ספוט לצ'אמפיונס ליג גם בגלל שראינו את היריבה ומה היא עושה והרבה שנים לא לקחנו עם מסיק שהיינו צריכים לקחת וזה היה שם אז, אז זה קצת מבאס נכון אני לא, לא אגיד לכם אנשים אל תתבאסו על זה זה מבאס אבל וואלה בתכלס של התכלס הליגה זו המטרה המרכזית שלנו ואנחנו עם 12 ניצחונות מ-14 משחקים כתבתם גם בעמוד על, על זה שזה קצב צבירת נקודות שלא היה כמעט עשור אני, אני חושב שמעונת 2009 2010 אז... שאנחנו באמת היינו אני חושב שזה כן, כמעט 99 כן. נקודות לא עשינו, לא עשינו כזה קצר כן. לצבירת נקודות, זה מדהים. וזה עוד אחרי שבעצם שיחקנו בחוץ, את המשחק זה... הכי קשה נגד מדריד, ואיבדנו ועוד... נקודות. נכון, ו... ולא רק שם שיחקנו ושיחקנו בחוץ. ושיחקנו כבר נגד בלבאו, ושיחקנו כבר נגד סוסיידד, ושיחקנו, ושיחקנו נגד ולנסיה וסיביליה. סוסיידד בחוץ, ושיחקנו המסטאיה בחוץ, כן. וגם בפמפלונה עכשיו נגד אוססונה, זה גם לא משחק קל בחוץ. נכון. ו וגם יש פה את שני הניצחונות האלה של המסטאיה, והניצחון הזה, שזה ניצ כן, היה פה מלא אופי, אה, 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 וגם עשינו את זה נגד חילבן סאר. <laughs> <laughs> זה עדיין המרווח הדק הזה בין אופי בנרטיב, ובין לוזריות אם אתה מסיים שם בתיקו, תודה. <laughs> נכון, אבל אנחנו הצלחנו את שני המשחקים הקשים האלה, גם, גם במסאייה וגם זה, הצלחנו להביא את השלוש נקודות. ו, ואתה רואה כמה, דווקא בניצחונות האלה, הקבוצה הרבה יותר מאושרת מאשר שלוש אפס שעושים במחצית הראשונה נגד ויה ריאל, שהיא... קבוצה קשה יותר. ואז אתה הולך לישון. כן, מחצית שנייה בסופו של דבר עדיין, יש כל הזמן את המרווח הדק הזה בנרטיב, נקרא לזה זה איזון מאוד עדין, אנחנו יכולנו להתחיל מבואסים. מה שאותי מעצבן זה ה-ups and downs במורל, גם של התקשורת, גם של האוהדים, בין נקודה לשלוש, כאילו, במרווח הזה. אגב, אתמול, אני לא יודע אם אתה הרגשת את זה במהלך המשחק הזה. אני אומר, הכוונה שיש פעם... אם היינו מסיימים בתיקו, היו אומרים, אוקיי, עשר שחקנים, אבל צ'אבי זה, הם לא ווינרים, הם לא זה. נכון. אבל השחקנים נלחמו במחצית השנייה. נלחמו, לגמרי. ואם אתם מסיימים בתיקו, זה היה הולך לפח מבחינת התודעה של הקהל, וזו בעיה. גם כנראה היינו מסיימים, כנראה היינו מסיימים מקום שני, כלומר, ניצחון של ריאל והם עוברים אותנו, אז צריך לזכור את זה. הם עוברים אותנו רק בגלל היחס הפנימי בינינו לבינם. אם זה היה מסתיים בתיקו... שזו לא תוצאה נוראית. היחס הפנימי נקבע רק אחרי המשחק השני. אז אם היית מסיים את הכל... אז כרגע אנחנו עדיין היינו ראשונים. כן, כן. אה, זה לא קטי. בואו נדבר על רפיניה. החילוף הקלאסי, רפיניה נכנס בעצם במקום דמבלה, או במקום פרן, נכנס לאחד הצדדים. מי זה וואלברסי בכלל? תגיד לי, מי? ובאמת, כן. ועושה כאילו משהו התפוצץ בו, השער הזה באמת עם הטאצ' היפה הזה בראש. אגב, מדהים. של דיור. שני שערים בנגיחה לאדון רפיניה, שחקן שבחיים שלו לא כבש בנגיחה, לפחות ל לדבריו. יש לו שער מאש... אחד לאחד במדי ברזיל. כן, okay, נכון. נכון. Okay. Okay. Mm -hmm. לא, הוא אמר שהוא לא זוכר מתי הוא כבש עם הראש בשער הקודם שהוא כבש אצלנו. לא, <אז אז אז> אבל זה היה שער נורא חושב. אבל זה שער מדהים, ושתי דקות אחרי זה הוא שם עובר שלושת רבעי מהרחבה וכמעט מייצר מצב מדהים. כאילו משהו התפוצץ בו, נפתח הקטשופ, נפתח הבקבוק. קוראים לזה ביטחון, יוז. Uh, ואני עדיין חושב אני לא עדיין חושב שהוא בסיוע, הוא אמר בעצמו, ראיון סר, uh, אני יודע שאני עוד לא מה שחושבים שאני, כאילו עוד אני, לא הראתי את היכולת אבל שלי. אבל אני כל כך אוהב את, ה, את הרצון העז שלו להצליח בברצלונה. Uh, אתה רואה את התשוקה שלו, הוא נכנס בדקה 77. בטירוף הוא נכנס למשחק. כן, ואתה יודע, זה לא שהוא נכנס בדקה שישים, לא נשאר לו עוד הרבה זמן, הוא רבע שעה סבבה, בסדר, אבל הוא נכנס בטירוף, ו... וצריך לתת מילה טובה גם לפרנקי דה יונג. <קרק> יותר ממילה טובה, ש... הוא בעצם הוא היה ש... איש המשחק במשחק הקודם, ובעיניי הוא, הוא, עשה, הוא היה איש המשחק זה... גם במשחק הזה, הוא היה מצוין. הוא עשה טעות אחת במשחק הזה. הוא עשה גם טעות שרק... אחת נגד אלמריה. <קרק> אל נכון, והטעות במשחק האחרון, <קרק> כאילו אתמול, לדעתי זה באמת טעות שנבעה מתמהיל של עייפות וחוסר, מעט חוסר אחריות, מעט הפקרות. otherwise, משחק מעולה שלו. אתה רואה כמה... הוא... הוא נחוץ לברצלונה עם הדעיכה של בוסקץ שהוא בא לקחת את הכדור. הרבה פעמים הרי במע... במעלה... במערך של ברצלונה, הרבה פעמים, צ'אבי א... א... רוצה לפרוס את המגרש יותר ויותר, זאת אומרת, אז הוא רוצה שהמגנים יעלו קצת יותר למעלה ויפרסו לצדדים, ואז גם כתוצאה מזה הבלמים גם פורסים יותר הצידה, וזה יוצא שבוסקץ הוא העוגן האחורי כדי להניע את המהלך בבילדאפ. וזה כבר לא מספיק טוב. ו ופרנקי כל כך טוב בזה. אז ה אנחנו אמרנו, ה ה ה הבחירה בו כ כבלם הייתה מתבקשת לאור מה הנסיבות שנוצרו, ו... מדהים שמצאנו את עצמנו משחקים בשליש... עם קו בלמים שכולל את מרקוס סלונסו ו... בלי בלם, בלי בלם אמיתי. אם, אם, yeah. בשליש, אם בשליש האחרון של המגרש אמרנו שדמבלה הוא זה שיכול לעבור שחקנים, הכי טוב בברצלונה, אז בשליש הראשון ובשליש האמצעי זה פרנקי. ובלדה. כמה מילים על בלדה? איזה כיף. איזה כיף שיש לנו כזה שחקן, אתם יודעים, אני מסתכל על, על, על ההגנה העתידית שלנו, על הכישור העתידי שלנו, אז בכישור אנחנו יודעים שיש לנו שחקנים כמו פדרי וגבי ופרנקי שהם צעירים עדיין, והעתיד שלהם לפניהם, ויש לנו גם בהגנה שחקנים שהעתיד שלהם לפניהם, כמו קונדה והראוכו, ובלדה. ובלדה. ונשארנו בעצם עם המגן הימני הלא קיים, איזה בלט אתמול, הייתי את ביירין על הספסל, כאילו צ'אבי גם מתייאש <laughs> <laughs> לגמרי, עזוב, יעלה בלדי בצד ימין, ואימא שלך, אתה, אתה זה, פשוט זה, לא, אתה לא מסוגל לעשות מה שהוא עושה. זה מסר חד משמעי לביירין. זה בעצם, אם יהיה לו שכל, לדעתי צריך לחפש uh, קבוצה בפגרה. כנראה לא יקרה, אבל אני לא רואה אותו, משחק עוד הרבה במטה ברצלונה. חווי, מגיע סיפר שביירין מרוויח שכר של 400 אלף יורו בעונה, שזה אחד הנמוכים בליגה הספרדית בכלל. זה לא מספיק אפילו ללבל את החאטים. כמו שון וייסמן בערך, אם לא... לא, לא, שון וייסמן אומר לי לחבר אותנו. יפה, אז מה שמגיע לשון וייסמן מגיע. עוד מילים, משהו להגיד על המשחק אתמול? אני חושב, סיימנו את המשחק אתמול. מילה אחת על אלמריה, זה אחד המשחקים היותר טובים של ברסה מבחינת לחץ גבוה, שטף של המשחק, הוא פשוט משחק שנעלם כרגע בגלל, בגלל הניצחון הגדול אתמול, אבל זה היה משחק ממש ממש טוב, אני ממש ממש... ומה המילה את... שדיברנו עליה לא מעט? מה? אימפוטנציה. כן, לא כן, בסדר. כן, לא סדר. היה לנו שיניים, לא היה שיניים. לא שם, שיניים. אבל, זה... אבל גם... חוסר יכולת להכריע מול השאר אני, אני כן אסיים. שזה, שזה, שזה הסיפור, עמד. אגב. זה הסיפור. תראו, תראו, אגב, מה ריאל מדריד, בקמפיינים האירופאיים שלה, לצערי, שנה שעברה וכולי, עושה. היא מכריעה מול השאר במצב שניים. אנחנו מגיעים ל-27 מצבים, לא יודע כמה, ופשוט לא מצליחים להכניס את הכדור לרשת. בסוף שאנחנו מכניסים אותו לרשת, זה פעולה פסיכית עם XG, כלום בערך. אתה עדיין הקבוצה שכבשה הכי הרבה בליגה הספרדית וספגה הכי מעט, ואני רק אגיד שנגד אלמריה, נכון, זה באמת היה משחק מאוד טוב שלנו, דווקא במחצית הראשונה, שלא הבקרנו, אבל זאת אלמריה, בבית. אגב, זה לא משחקים... והם לא הגיעו יותר מדי כדי לשחק כדורגל, הם... כן, אבל צ'אבי כבר אמר שרובי ישים ארבעה בהגנה, חמישה בהגנה, בסוף הוא שם חמישה ועוד אחד מאחורה. זה לא, זה לא פשוט, אתה מכיר את המשחקים האלה גם, וזה גם המשחקים האלה שאתה מחמיץ פנדל בהתחלה, ואז אתה צריך להיאבק מול האוטובוס <אז> הידוע. זה וזה, זה כן. ראינו מלא מלא משחקים כאלה, שבסופו של דבר אולי יצאת בתיקו. אגב, יש עוד קבוצה אחת בעולם שמסיימת עם המספרים האלה, וזה מאוד מוכר לנו, ה-20 בעיטות ו-900 אחוז שליטה ושום דבר, מנצ'סטר סיטי. רואים גם אותה פעם, פעמיים-שלוש בעונה, נתקלת בקיר, בועטת, בועטת, מנסה. וזה פשוט לא עובד. הביאו איזה שחקן עכשיו שדווקא טוב. כן, אבל גם קרה להם השנה, אני לא זוכר באיזה משחק, אבל בדיוק ראיתי איזשהו משחק בועטים, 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 בסוף נדמה לי, או הפסידו 1-0 או עשו תיקו, אבל זה חלק מהפגם. שנהיה בצרות של מנצ'סטר סיטי. בשיטה הזאת שאנחנו כל כך אוהבים. אז דיברנו על זה, רק צל"ש מיוחד עוד באמת, אני חושב, לטרשטגן. עומד בשער, עושה את הפעולות הנכונות. משחק גובה אפילו, לא רע, משחק קרקע בטוח. נכון, היה לו איזה רבע עיבוד שבסוף הוביל לבלגן ואולי גם לשער. אבל שם שהוא דחק את הכדור בצד בהתחלה. אבל אני חושב שמגיע לו צל"ש, הוא חזר לעצמו בצורה מעולה. יבוא בחשבון אולי אפילו לפתוח במונדיאל באיזושהי דרך, למרות שנוער שם מאוד חזק. מי יודע שלא בהצלחה במונדיאל, הוא באמת שוער נהדר ובן אדם מיוחד בעיניי. יואל, איזה ריח של סטייק יש פה. לגמרי, לגמרי, אני הראשון שם, בואנה, הוא נותן עונה, אחרי באמת שתי עונות מזעזעות, הוא פשוט נותן עונה. מסכים, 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 אני גם התהפכתי עכשיו. תענוג, תענוג לראות אותו. אגב, סטייקים זה ש... אני well זה שעלינו בערוד, הסטייק הזה, זה אפילו לא סטייק. זה סינטה צרובה, כי זה כל כך מעט זמן עד שזה מתהפך שם, וואו. ב-45 דקות מצ'אבי תתפטר לצ'אבי הגאון. טוב, זה באמת... ידעתי שאני נוצר. חבר'ה, כמו שאתם יודעים, לכל פודקאסט טוב יש ספונסר טוב, ואנחנו אומרים תודה במקרה הזה לספונסר של הפודקאסט שלנו, חטי יוד LG, יבואני LG לישראל. ואנחנו, חברים יקרים, עם הפנים לקטאר, קטאר, כמו שצריך להגיד באמת אגב, בערבית, ואנחנו עם הפנים לקטר, ובקטר יהיה, אנחנו רובנו נראה את המונדיאל מהבית, ואם לראות אותו מהבית, שי, אלג'י מוציאים מסך מיוחד למונדיאל, באיזה גודל נראה לך? 70. אז זהו, שיות... המסך הזה, לפי החישוב שלי, יותר גדול מגבי, אני חושב, <laughs> באופן מ... מוחלט. מסך בגודל 77 אינץ', okay. אגב 7 זה מספר חשוב ביהדות, אז 7-7 זה בכלל מכפיל כוח. Mm -hmm. uh, מחיר חד פעמי, 10,490 שקל. Uh, בתוך המסך כמובן, כל הפיצ'רים הידועים של LG, האפליקציה המיוחדת שתתריע לכם על משחקים ועל שערים, uh, יכולת uh, חדות, uh, ריבוי פיקסלים, אפשרות לראות את המסך uh, מכל כיוון. חבר'ה, אני <חבר <'ה> פונה פה... יש להם גם את המנגנון החלקה לשידורי כדורגל. לשידורי כדורגל מיוחד, ושוב, גם העובדה שאפשר לראות בעצם מכל כיוון, ולא שהחברים המסכנים שיושבים בקורסאות הצדדיות, אז צריכים שישדרו להם את המשחק כי הם רואים איזה משהו מטושטש, אז לא, היא החלקה מושלמת מכל כיוון. ואני פונה אליכם, אוהדי, אוהדי אה, ברסמניה, אוהדי ברצלונה, מי שקונה את המסך הזה 77 אינץ' ורוצה להזמין אותי, שאני ראיתי אותו את המשחק, אז... אה... <laughs> אני אשמח, כי אני בבית עם איזה 40 ולא יודע, 9 אינץ', משהו כזה. ואחד מהאוהדים גם יהיה עם טלוויזיה. אז זהו, שי, אחד מהאוהדים, תהיה לו טלוויזיה כזאת, זו הטלוויזיה שמוגעת, לא, מוגעת לטלוויזיה 70 אינץ', נדמה לי. תסתפקו, ב 70 לא ב-77 אינץ'. שי, איך מצטרפים למבצע? והאם הוא מותר לחברי הפודקאסט ולבני משפחותיהם? כמו שאמרתי, אין פרוטקציות פה. היום בערב כנראה נעלה, יום רביעי, היום בערב נעלה עם הפוס יהיו אה, הרעות שמה, אבל בסופו של דבר אחד מכם ייקח. מכח... בגדול, מה צריך לעשות? סלון, מה יידרש? אה? תראו בפוסט. הבנתי, אתה לא רוצה לתת איזה ספוילר. אני לא רוצה שאנשים יתקועלו. ואתה אומר ש... שאני לא אזכה. אתה לא יכול לזכות. בכל מקרה, חברים, תודות לשיתוף פעולה שלנו, קבוצת חטיו, נבואנה LG ישראל, אחד מכם מכך הביתה טלוויזיה 70 אינץ'. יוכל לראות בה את מסי מפסיד את המונדיאל שוב לצערי. ויוכל... תשים מיד, זה שלוש נקישות עליו. לא, אמרתי מפסיד, לא אמרתי מנצח. ויוכל לראות בה, הלוואי שנצח, אבל אני בספק. ולאחר מכן יוכל להמשיך לראות בה את ברצלונה. התחיל מאנסאנו בפורקיי. לגמרי ככה, זה שווה, זה שווה לגמרי. אז תודה לחדמות. ולשמוע את אבי נימי וגיא לוי בסראונד. שזה אולי אחת מהפונקציות הפחות. באוזן אחת יש לך חצי עקב, באוזן שנייה okay. יש לך חצי מלא. חבר'ה <קבע> סטארט-אפ, טלוויזיה שמסננת את אבי נימני וגיא לב. <-נימני> אז הנה פנייה, LG, פנייה אותו. לחברים ב-LG, טלוויזיה שמסננת את אבי נימני, אה, <laughs> לא יודע כמה זה אפשרי, אבל ננסה. <laughs> חבר'ה, תודה לקבוצת חטי, תודה ל-LG, ואנחנו עם תודה עכשיו למי שבאמת מגיעה לו תודה אה, ענקית. פיק, לפני זה ליגה אירופאית. נכון. טוב, אז <laughs> אנחנו הולכים לערוך מהליגה האירופאית, קיבלנו מצ'סטר יונייטד, מתי יפים? בפברואר 16-23, משהו כזה. כן, 16-23. אני חושב שכולם היו בטוחים שאנחנו הולכים את מצ'סטר יונייטד. אני חושב בהגרלה, גם אוהדי מצ'סטר יונייטד עשו זומים על הכדור, מהרגע שהוא נכנס, לרגע שתופסים אותו. וזה היה נראה כאילו שלא באמת מערבבים את, ה, כן, את הכדורים איזה האלה. כן, יש את הסטרימר שלהם שהראה איזה, נו! איזה שיט דרוק! אתה רואה, תומס ילבי. אז כן, נראה שוופה תרמה קצת לעניין הזה בליגה האירופאית, וצ'אבי אמר שזו ההגרלה הכי קשה שיכולנו לקבל, אני מסכים איתו. מנג'סטר יונייטד, אני לא בטוח שיהיו והיינו, הם לא, לא בשיאם אבל <laughs> הם, אנחנו <laughs> לא יכלנו לקבל את, קבוצה יוב. שאנחנו, אה, יו ולא הייתה, סליחה, היא <laughs> מקום, יו מה, ולא uh, מהפוט שלנו, מה, שלנו נכון, היא לא מהאירופאית, נכון, אז בעצם, <laughs> כן, כן. והלגרי <laughs> הוא, טוב, עזוב, <אז laughs> לא הלגרי. <laughs> זאת קבוצה שהיא בתהליכי בנייה כמונו, וקבוצה שיש לה המון תנונות טובות ותנונות רעות, <laughs> <laughs> באמת, יריבה קשה, במיוחד באולטראפורד, אם אתה לא מכריע את המשחק הראשון בקאמפנו. זה משחק ש... אתה יודע, מקהל שם יכול להטריף אותך, הוא יושב על הדשא, כמו באנפילד. ואולי באמת ו... ריקוד, ו... ריקוד אחרון מול רונלדו, אם הוא בכלל ישחק? לא בטוח, לא בטוח. לא בטוח. יכול להיות שהוא יעזוב בינואר. לאן? ערב הסעודית. ספורט, אומרים ספורטינג, נראה. נראה. ליסנדרו מרטינז. לא ישחק בראשון, אחת הבחולות ההגנה הכי חשובות שלהם לא ישחק, נראה אם ורן ישחק, נראה אם ורן נאבק בהמון פציעות השנה וגם בשנה שעברה, קסימירו כנראה ישחק וקסימירו מתחיל לצבור שם מומנטום, אתה יודע כמובן המונדיאל תוקע הכל אבל נראה, ושיונייטן משחקת עם רשפורד ובלי קריסטיאנו היא משחקת הרבה יותר טוב ואני מניח שאם הוא יעזוב בינואר אז אתה תקבל גם מגוון התקפי שם. החוסר יציבות שאתה רואה מברסה במיקרו, או אתה רואה מיונייטד במאקרו. למה אני מתכוון? לברסה יש חוסר יציבות בתוך, המס... בתוך משחק אחד נתון, אוקיי? הם יכולים להיות טובים מאוד במחצית אחת, ואז מחצית אחת לא, לא טובה. וזה כן. גם בא לידי ביטוי אפילו עוד יותר במיקרו-מיקרו אצל שחקנים, כמו דמבלה שאמרנו. אצל יונייטד, חוסר היציבות הזאת היא במאקרו, ברמה של משחק אחד טוב, משחק אחד... על הפנים. אני חושב שהם כבר הרבה זמן ככה, אבל לא רק העונה, כלומר, גם בעונות הקודמות. אתה יודע, מנצחים את ליברפול ומפסידים לווילה. כן, כן. שוב, זה פרויקט חדש, הנקטן האח נכנס לכיסא המפלט החם ביותר באירופה, כיסא שכבר טסו ממנו שמות כמו ונחל ומוריניו ואחרים. לא כיסא שקל להיות בו. בטח לא למאמן צעיר כמו תנהך, מצד שני זה מאמן שמשחק כדורגל די דומה לכדורגל של ברצלונה באופן יחסי, כדורגל הולנדי נקרא לו, טיפוסי, מגיע מאייקס, הדי.אן.איי דומה, זו אולי קבוצה שכן תיתן לשחק, שזה קצת יותר קל לנו מקבוצות חזקות ו... מה זאת אומרת תיתן לשחק? תיתן... לא תתבנקר. בדיוק, לא יהיה בונקר, תיתן להניע כדור, תיתן לזוז. אני לא חושב שמאמן סיונטי תתבנקר, נכון, זה משחק פתוח. כן, זה אגב, אם, אתם, אם צריך באמת להמר שנייה מעמדה אובייקטיבית, 50-50, לא, לא להמר, כלומר להעריך, לא שי ניבל, לא, לא מהמר, מעריך, 50-50 <laughs> זה באמת המפגש הכי פתוח שיהיה, שתי קבוצות שיכולות ביום נתון לנצח אחת את השנייה ולהפסיד אחת לשנייה, אין פה, אין פה איזה פייבוריטית בעיניי, אני מניח שסוכנות ההימורים ירו גם יחס די דומה לדבר הזה. <laughs> אני מסכים, אני רק רוצה לציין שהמשחק הזה... יכול להיות שהוא חשוב ליונייטד אפילו יותר ממה שהוא חשוב לברסה, עם כל הרצון שלנו להצליח באירופה קצת. ברסה במקום הרבה יותר טוב בליגה מאשר יונייטד. כן, אבל אתה יודע, יש עוד שלושה חודשים. נכון, בוא נראה מה יהיה הדינמיקה שלנו. אבל שיונייטד עוד יילחמו על... בוא נראה איזה שחקנים יחזרו לנו בריאים מהמונדיאל, אצלנו, אצלהם. יונייטד עוד יילחמו על מקום בליגת האלופות, שלא מובטח להם, אצלנו אפשר להעריך. גם אם נסיים שני, זאת אומרת, גם אם לא ניקח אליפות נסיים שני שלישי, בליגת האלופות נהיה שנה הבאה. <laughs> אבל יונייטד יש לה צ'אנס לא רע דווקא <laughs> דרך הליגה האירופית לקחת. על, על, על צ'אבי, אבל אני חושב שיש יותר לחץ אפילו מאשר על תנח. כי, כי צ'אבי, יש עליו את הלחץ של להביא תואר אל תקנא בשניהם. שניהם, אל תקנא בשניהם, שניהם ב, בכיסא קשה, במועדונים מרובי לחץ באירופה. שי מסמן לנו להתקדם, להתקדם, אנחנו היום בכדורגל... יש, רגל... יש לך שיחת זום עוד מעט. יש לי שיחת זום, זה נכון. אז בואו נדבר על, באמת על פיקה, מסיים במשחק מעולה <laughs> נגד אלמריה, <laughs> לא, אני לא מדבר על <laughs> זה, <laughs> נגד אלמריה, <laughs> באמת, נותן בעצם ככה מיקרו-הצצה לכל מה שהיה פיקה במהלך השנים. בעצם קבלת החלטות רוב הזמן מאוד מאוד טובה, יכולת לשגר את הכדור קדימה, מיקום, נמצא במקום הנכון, משחק ראש, קשה לעבור אותו, יודע להגיע לכדורים הנכונים, תומך בהתקפה. אפילו יש שם שקט. מנהיג, כן, משרה שקט, ושוב... הוא בחר את המשחק הנכון למשחק הבא. ממש. אני כתבתי בטור שלי, אני חושב שנעשה איזשהו עוול לצ'אבי, צריך לזכור שלפיקה, אנחנו מדברים על ההגנה המיתולוגית של פיקה ופויול, צריך לזכור, פויול שחקן עבר משנת 2015 רשמית, ומשנת 2013-2014 לא רשמית. בזמן הזה משחק פיקה, בעצם הבלם הכי טוב ששיחק לידו זה אומטיטי טיטי בשיאו זמן קצר ומסצ'רנו שהוא שחקן מאוד חמוד אבל הוא לא בדיוק בלם קלאסי הוא משחק עם שחקנים כמו מתיה וכמו לנגלה וכמו ירימינה וכמו מוריו וכמו דה ברטרה הוא מחזיק לבד הגנה באמת במצב לא פשוט Uh, וזה לזכותו, זאת אומרת, בכל החלק השני של העשור הקודם, הוא הגנת ברצלונה, uh, ובסוף קלאס, הוא שחקן אדיר גם בירידתו. שי. הוא היה קלאס מסכים, מסכים. אמרתי, הוא בלם היסטורי בהרכב שלי של 11 כל הזמנים פויול, אני מניח בהרכב... של רוב אוהדי ברצלונה. אגב, זה כי לא זוכרים את קומן והתרומה המטורפת שלו, וגם כועסים עליו היום כמאמן, אבל קומן היה בלם לא פחות טוב מפיקי, בטח התקפית. קומן הגנתית, פחות טוב מפיקי. זו תקופה אחרת, אגב. אבל קומן הגנתית, אני ראיתי את קומן. הגנתית, פחות טוב. אני חושב שהשיר... אני חושב שבסט המכלולים של בלם ברצלונה מעל המסיע, פיקי זה ה... התסטית, הסיטוט. מבחינת פסל, הכי מושלמת שיצאה מהלמסיע. אגב, כדאי להזכיר שפויול בעצם לא גדל בלמסיע. פויול הגיע לברצה מגיל 17 או 18, הוא לא ילד שגדל מגיל 9, למסיע, כמו שחקנים באמת, נכון, הוא עכשיו שחקן בית, הוא שחקן בית, אבל הוא לא גדל בלמסיע. אבל כשאתה מסתכל על... הוא היה שנה אחת בחווה. כן. כשאתה מסתכל על מי אתה מכניס להרכב כל הזמנים של קבוצה, אני חושב שהפרמטרים הם א', האיכות שלו כשחקן, בית, התרומה שלו עבור המועדון, מידת התרומה שלו גם ואני חושב שפה לפיקי יש קייס מאוד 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 חזק דיברתם על האיכות שלו כשחקן אני רק אגיד שהאיכויות של פיקי גם היו מאוזנות באופן מושלם עם אלו של פויול בגלל זה קציבות הם היו כל כך מוצלחים והם כל כך מתאימים להיות שם בהרכב כל הזמנים ולגבי מידת התרומה וההישגיות חומן הגיע להישגים מדהימים אבל גם שיחק פחות שנים מברצלונה מפיקה ו... לפיקי יש הרבה <קומן> הרבה יותר תארים. קומן דרך גם דרך הגיע תיארים. להישגים uh, מדהימים מנבחינת הולנד, גם פיקה הגיע עם, uh, כמובן עם ספרד, אבל uh, uh, בדיעבד לקחת תואר עם הולנד זה היה משהו יותר, uh, יותר נדיר, uh, וגם צריך לזכור היה, היה טוב באיינדובן לפני זה. נגיד רק שאתה מתכוון ליורו 88, נכון. אלופת אירופה. אלופת אירופה, uh, שזה uh, נשמע מצחיק היום, אבל זה התואר היחיד של הולנד. בראייה אז... היסטורית, אם אתה מסתכל... Uh, פאונד פר פאונד, פיקה מול פויול, ואני יודע, ממש לא פופולרית, עשינו גם סקר. Yeah. פויול לקח איזה 92% מה, מהקולות שם, בתור, מהבלם הכי גדול בהיסטוריה, אבל מכלילים בזה המון מהמנהיגות של פויול. נכון. והמנהיגות של פויול, אין לה, אין לה, אין עוררין עליה. אני, אני, אין, אני חושב... מבחינת סט של בלם... פיקה היה יותר איכותי מפויול כבלם. שאנחנו מדברים, אני, yeah. אני חושב שיש קטע, אני, יש לי הרצאות שאני נותן, בניתר גם בצה"ל, ומכללות על מנהיגות, ואחד הקטעים שאני מראה, זה את הקטע המפורסם שנזרקת בקלאסיקו, מצית. נזרק מצית מהיציע, ופיקה מתלונן. מתחיל לבלבל את המוח, ובא פויול, לוקח לו את המצית, מעיף אותה, אומר לו, לך, לך תשמור קורה, תפסיק לבלבל <אח> את המוח. עכשיו... אני חושב שזה באמת, זה מיקרו קוסמוס לכל הקריירה של שניהם, כי בעוד שפויול לעולם לא התעסק בשטויות. פויול, בנה את הגוף שלו, היה ספורטאי, על, טרזן, אתלט, אדיר, נפצע, חזר, נפצע, חזר. ברגע שהוא התחיל קצת לרדת, הוא אמר תודה רבה, לקח את הטלטלים ה... ופרש. בעוד, ש... בעוד שפיקה קודם כל משך את הקריירה ברצלונה קצת מעבר לשיא, לא, לא הרבה אגב. לא, מאה שנה, אבל שנתיים, שלוש, אולי מעבר לשיא. אני חושב שמ-2017-2018 הוא כבר לא איתנו. והדבר השני, בזמן שפויול התעסק בכדורגל, פיקה התעסק בעסקנות, הפך להיות עסקן. ואם אתה מדבר על פיזיולוגית, פויול היה מה שנקרא כריש, טיבורון בספרדית, ופיקה... בשנים האחרונות אתה רואה שיש לו פתאום שניצלים בצד, בצדדים וקצת קרס. נכון, כי הם בדיוק, ושוב, אני חושב שרואים את הקטע הזה שפויול, זה, זה, זה קטע נדמה לי מ-2008 או 2009, או 10 לכל היותר, פויול בעצם אומר שם לפיקי הצעיר מאוד, פיקי בין ה-22, 23, אומר לו, תפסיק להתעסק בשטויות, אל תתעסק בשטויות, וזה נכון לגבי כל הקריירה, כי פיקי כל עוד לא התעסק בשטויות, הוא היה אחד מחמשת המגנים הטובים בעולם, day in, day out, שנה אחרי שנה, בלמים כמובן, זקני הגנה בכל מקרה, ופויול לא התעסק בשטויות, פיקי כן. אבל השיווי משקל הזה שלהם, אתה יכול לתרגם את זה גם לרמה המקצועית. פיקה היה נועז יותר, עשה דברים שלאו דווקא בלם אמור לעשות. היה לו עוגן אחראי שאיפשר לו את זה, בדמות פויול. בואו נדבר על כמה רגעים שאנחנו זוכרים מפיקה. אני, בשבילי פיקה זה דבר אחד, באמת, אני, אני לעולם לא אשכח, אה, אה, וזה זה לא, זה לא משחק אחד, אני לעולם לא אשכח את פיקה, שאנחנו בתיקו, או מפגרים, באיזה חטבה. הוא פשוט נראה כאילו הוא מחכה לרגעים האלה, הוא רץ למעלה, בהרבה מקרים, אתה רואה אותו ציפור ברמות שהוא, הבלם שלנו הוא, הוא בנבדל של 30 מטר בערך. זה או בתיקו, או, או ב-4-0, 4-0, כן. 5 או 5. זה, זה נראה כאילו <laughs> באמת הוא מחכה לרגעים האלה, הוא כל כך נהנה לכבוש, הוא כל כך נהנה לעלות, יש לו אגב לפיקי, כן בעיניי, אחד מהשחקנים שהיה יכול בהסתכלות אחרת להיות חלוץ גם. Uh, כי, כי יש לו טכניקה ויש לו יכולות ויש לו גור, אולי אין לו מהירות של חלוץ, אבל uh, יש לו באמת שחקן טכני, שחקן חכם, שחקן משחק ראש אדיר, uh, הוא כל כך נהנה מזה, ואתם רואים גם בכיבוש, החגיגה שלו היא חגיגה של ילד, היא לא חגיגה של מבוגר. וגם איזה כיבושים, uh, איזה כיבושים, uh... הוא אוהב, אוהב אותם עם, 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 עם חרב שדוקרת. את היריבים הכי כואבים שלנו, וזה, זה, זה לא סתם גולים שהוא שם. זה פיקה בשבילי, ופיקה, אני אף פעם לא זוכר שנים מדויקות, אז עזרו, ופיקה במראו, זה באחד הקלאסיקויים שהפסדנו, נדמה לי 3-1 או 2-0, שפיקה באמת מחליק ברחבה, ותוך כדי שהוא מחליק הוא לוקח איתו את הכדור ביד. אה, נגד ריאל בקלאסיקו, אה, באמת בפנדל הזוי שבחיים שלו ראיתי כזה דבר, הוא אשכרה לוקח איתו את הכדור. אנחנו ניצחנו את הקלאסיקו הזה, 4-3, וזה היה בברנבאו בעונת 2013-2014, שאותה אנחנו סיימנו בסוף, בלוט. עם השלושה הרשם מסי. זה הכדור ש... ש... זה היה... שני פנדלים. הקלס... לא, אני... אני לא חושב שזה הקלאסיקו הזה, אבל... זה לא הקלאסיקו הזה לדעתי. אז מה היה עוד אחד? כן, 4-3 כבר היה כמעט על כלום. זאת אומרת, שיחקנו כבר, ניצחנו, כבר היה ברור שאנחנו לוקחים אליפות. 4-3 יכול להיות שהייתה את הצלילה של קריסטיאנו על דניאל וסטר. כן, זה לא זה, זה לא זה. יאללה. זה קלאסיקו שהפסדנו, זה קלאסיקו מהימים האלה שהיה נראה שהכל הולך על הפנים. ואז פיק באמת, שם את הדובדבן על הקצפת עם פנדל, שאתה אומר באמת... כי מישהו שילם לו לעשות את הפנדל הזה. Uh, כמובן אף אחד לא שילם לו, כי הוא עוד גדול של ברצלונה, אבל זה, זה uh, בשבילי פיקה במיטבו, פיקה במראו. Uh, ואני אוהב את הבחור הזה, ואני אוהב מה שהוא עשה אתמול. אז uh, זה באמת פיקה, כמו שאמרתי, אני אוהב את הבחור הזה. Uh, הוא שחקן מקסים, הוא שחקן מרגש, הוא שחקן עם המון אופי, שחקן שאי אפשר להישאר אדיש אליו. ואתם, uh, תום ושי, תום וג'רי, הכנתם... Uh, Eh, כמה דברים על uh, פיקה, על תרומתו, על הרגעים הגדולים שלו. אז eh, מעביר לכם. אז אני הזכרתי מקודם את העלייה שלו ב-5-2, אז זה לא, לא ספק הגול השישי בברנבאו. זה הרגע הראשון שאני מסמל כרגע גדול מאוד שלו. רביעי במאי 2009, או שני במאי 2009. Ehm, בעצם משחק שברצלונה הגיע, כולם מכירים את המשחק, אני לא צריך לפרט על זה יותר. שני במאי. אני רק אגיד ש... זה גול שמסמל הרבה מאוד ממה שאתה אמרת הוא רץ, אף אחד לא ביקש ממנו לרוץ, זה, זה הפקרות מסוימת ולא רק שהוא רץ בהפקרות הזאת, הוא מנסה בפעם הראשונה, הוא לא מצליח ותוך כדי סיבוב עם טכניקה גבוהה מאוד הוא, הוא מצליח להפתיע את קנברו או תוקע אותו בעמוד במקום זה וזה לא מסתדר לו וזה היה תענוג גדול החגיגה שלו אחרי הייתה לא פחות טענוג. שהוא פרס את החולצה. שהוא פרס את החולצה, יפה, ועם חיוך ענק, חיוך של חצי פיתה כזה. ודניאל אלבס קופץ עליו. ודניאל אלבס קופץ עליו, וכאילו אושר מזוקק. וצריך לזכור, הוא שחקן אפילו לא בנקר 100% הרכב בשלב הזה, כלומר הוא שחקן חדש בקבוצה הזאת יחסית, הוא רק הגיע מנצ'סט אונייטד, עונה לפני כן, זה מדהים. בונה את בנקריותו. לגמרי. אני חושב שהשער נגד אינטר. Uh, אני לא ראיתי, מאז אני לא ראיתי חלוץ שעושה סיבוב כזה, חלוץ אמיתי שעושה סיבוב כזה במרחבה. סיבוב מדהים. היה לו שער נוסף בוויסנטה קלדרון, שער גורלי באליפות, הוא הוריד בחזה מקרן, uh, ובעט פנימה. 2018, שער בקורניה אל פרת. נכון, ש, עוד... שהוא השתיק את הקהל. שהוא השתיק את... שעוד לפני זה הוא, הוא ירד ולגלג עליהם, ואז הוא השתיק את הקהל עם התנועה הזאתי. Uh, הוא, הוא השווה, זה היה גם נורא חשוב לברצלונה כי הם היו בלתי מנוצחים. הם היו אמורים לסיים את העונה הזאת בלתי מנוצחים, yeah. בלי התקלה הזאת בסוף מ, מול לבנטה, בלי yeah. נסי. אבל uh, uh, זה היה שער שעוד לפני המשחק הוא התגרה בפריקוס, בטירוף. ודווקא הוא זה שכבש את השער, זה היה מושלם. משחק בל... שלא היה צריך להיות משוחק. גשם, בוץ, הכדור לא זז. בלאגן, מה שפיקי אהב. <laughs> והשער כמובן נגד סביליה. בגביע. <laughs> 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 <gabia> כן, שער, שער נגיחה בשנייה האחרונה, ושם, אם ראית בסוף, הייתה את החגיגה של פיקה מול המצלמות, שהוא עשה הווארה. ו... על המרדונה ב-94. ואחר כך, כן, רק או יותר... פחות נרקוטי. זה פחות או <laughs> יותר היה <laughs> הרגע טוב האחרון טוב. של האחווה הדדית בין פיקה למסי, <laughs> הם כן. אחר כך היו <laughs> <מול laughs> מצח מול מצח מרוב עושר. תהיתי אם זה היה החיבוק האחרון. טוב, <laughs> אתם נורא רוצים. אז äh, אגב, אני חייב להגיד שאני כאוהד <laughs> כדורגל, äh, זה קצת פחות מעניין אותי, כלומר, הנושא הזה, כמובן נדבר עליו, אני יודע שזה מעניין המונים ונדבר עליו. אה, מסי לא ייפגשו יותר כשחקנים, אני מניח שיעשו אה, סולחה באיזשהו שלב ביניהם. בסך הכל הם הלכו כברת דרך מאוד מאוד ארוכה, אהב כחברים טובים, לא סתם כשותפים אה, לקבוצה. אה, עברו ביחד שני מועדים ענקיים של ברצלונה, אה, אבל עבר שם אה, הרבה דם רע. חתול שחור, נגיד נמר שחור גדול מאוד. פורמה. מה קרה? תראה, קודם כל, פיקה, באופן כללי, אם אנחנו מדברים על הנעמים שלהם בלמסיה, פיקה, הוא היה הילד הפריבילגי, נקרא לזה ככה. פיקה מגיע ממשפחה מאוד מאוד עשירה בברצלונה. נכד של הסגן נשיא. מי שעשי אותו ללמסיה עשי אותו בפרארי ובמרצדסים, רק שתבינו את כמות האושר שהייתה שם. והוא אותו, זה כמו הילד מ, מצפון תל אביב שמגיע ללמסיה ומבקר הוא גם היה אותו. הדברן מול מסי השתקן. כן, פיקי היה בלמסיה הילד שכולם מתחברים אליו, בגלל uh, מה שיש לו מסביב. יחוס. כן, בגלל היחוס. Uh, ואבא שלו כמובן סגן נשיא של סבא זה אבא שלו, סבא שלו, סליחה. <laughs> uh, ודיברנו על הגול הזה נגד סביליה וה, והחיבוק הזה בין מסי ופיקי. Uh, זה מגיע אחרי ups and downs. אנחנו זוכרים באותו, באותו מגפת קורונה שבאותו מאו ביקש לקצץ וחדר הלבשה אמר אנחנו לא מוכנים לקיצוץ השני ואז פיקי הלך והאריך חוזה יחד עם פרנקי ולנגלה וטרשטגן וזה פגע, יצר איזה שם איזה חייץ ביניהם כי הם באו כגרעין, אנחנו לא, מר, אנחנו לא אה, מקצצים ופתאום הם עושים את ה... פיקי תא... שעברת על שורה. נכון. אה, אבל עדיין, הם שיקמו את היחסים ביניהם. בהודעת עזיבה שפרסה פרסמה על מסי בשישי באוגוסט, הם, הם עדיין היו חברים. בשביעי באוגוסט, פיקה, היבאי, הגוורו, שקירה, היו בבית של לאו מסי. יום אחרי הפרידה, איבאי עשה על סטרים, איבאי היבאי הסטרימר הספרדי. הוא עשה איזה סטרים אותו יום, הוא גם מדבר על, על הערב הזה בערוץ יוטיוב שלו, מי שרוצה, יתעניין ומבין ספרדית. שם זה היה בסדר, כן? שם המערכת יחסים שם הייתה בסדר, ורק אחרי ש, שמסי הוצג בפריז, פיקה אחד הודיע על הארכת החוזה שלו והקיצוץ, זה יצא באופן רשמי אז. <אז>, אז. בצד של מסי חושבים שהוא הודיע בדיעבד רק אחרי שמסי עזב על קיצוץ, והוא לא הודיע לו לפני, יש להם איזה כל מיני קונספירציות לגבי זה, והדבר שהכי העליב את מסי, וזה כנראה מאומת במאה אחוז, זה שהייתה שיחה בין פיקל ללפורטה. הפורטה. כנראה מאומת במאה אחוז. סיפור גדול שאולי אפילו נכון. את המשפט הזה אתה פשוט שומע גם מהצד של מסי וגם מהצד של הפורטה. השיחה בין פיקל ללפורטה, הפורטה, שאמרה, פיקל לא תמך בהישארות הזאת של מסי, ואז הגיע בדיעבד למסי והוא נודע לו על זה, ומשם הוא פשוט מחק אותו. זה. זה הקש ששווה את גב הגמל, לגמרי. אני יכול להגיד אבל שקורה פה משהו, וזה כן משהו שאולי ישפיע על העתיד של ברצלונה, משפחת מסי, נגיד, אפילו לא מסי, היא משפחה שנוטה להיעלב הרבה, משפחה מאוד מאוד ככה... דם חם ארגנטינה? דם חם, חשוב לה הכבוד, וזה ניכר, ואני לא חושב שזה תמיד לקח את מסי למקומות הטובים שלו, אני שוב, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל לפני שנתיים... בסיפור הבורופקס, אמרתי לכם, אני, זאת אומרת, אני רוב חיי הייתי כאיש תקשורת, שהתנהלות של מסי תקשורתית בפרשייה הייתה מזעזעת, ובאמת אחרי זה התברר שאחותו היא יצאה לו, וסבתא שלו, ולא יודע מי. אני חושב שמסי היה חייב כבוד, לא כבוד. אתה, ששחקן כמו פיקה, שלקח איתך 30 תארים בערך, אתה, אתה מפרסם הודעה, הודעה לפרישה, אתה יוצא גדול. בוא נגיד שוב, פיקה לא אנס את אחותו ולא רצח את אימא שלו, יש ביניהם דם רע, אפשר לנקות דם רע כזה, זה דם רע על כלום, כפי שאנחנו מבינים מהסיפור היפה שלך, שאתה מעודכן וזה הכל, זה על כלום, זה דם רע על שום דבר. השאלה איך אתה היית מגיב, אם מישהו שהיית גדל איתו 20 שנה בערך, היה אומר לך, יש שם לא כדאי שתישאר, אני לא יודע, אני לא רוצה שתישאר, אני לא יותר גדול ממסי, ועוד יותר גדול. אני לא רוצה שתישאר כי אתה גונב פוקוס נגיד לאנשים, או שאתה שותה יותר מדי מהשכר, ואתה תשמע, צריך אני, ללכת. תשמע, אני, לא, אני לא בן אדם יותר גדול מסי, ואני לא יודע להגיד, ואני גם אף פעם לא עמדתי ב במצב של, של מסי, באמת, שכל הזרקורים עליו. אני כן חושב שאם מסי היה מסתובב בסביבתו, וזה, וזה חוזר אצלו, ואולי אנחנו נראה את זה גם בקיץ מול ברצלונה, נראה, לא יודע באיזה סיטואציה זה יהיה, הוא לא מקבל עצות טובות תמיד לדעתי. Uh, והוא לא מקבל עצות תקשורתיות טובות, פרשת הבורופקס זה דוגמה אחת לפרשה נוראית שלו uh, והדבר הזה, ת, תפרסם הודעה, תוציא בטוויטר, חמש oh. מילים, אתם יודעים מה? Uh, באמת, uh, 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 תוציא, תכתוב סמפר שלוש, סמפר טרס, מספיק, זה הכל, אני לא אומר עכשיו שתוציא הודעה משתפכת, הוא היה יכול לצאת ענק, טוויט כזה, צי, uh, ציוץ כזה של מסי עשרה מיליון עשרה מיליון לייקים, וזה נגמר הסיפור. אני חושב שזה יגיע רק אחרי שפיקה יתנצל בפני מסי על זה. זהו, אני... אגב, הוא לא יעשה את זה. פיקה כבר פרש, נגמר, זהו. אם יש מישהו שיכול לאחות את הקרע הזה, זה זה שמשחק בקומו. צסק פאברגס. כי מסי מאוד אוהב את צסק, וגם פיקה מאוד אוהב אותו. ססק הוא ליצן כמו פיקה יכול להיות, לגוורדיאולה היו את הבעיות שלו עם זה גם כמובן, אבל הוא יכול להיות חוליה מחברת בין שניהם. ושיעשה משהו כאילו, כי גם ככה הוא לא עושה כאילו. אגב, לי זה לא, אני חייב להגיד, זה לא כזה קריטי, כלומר, פיקה נכון לעכשיו עוזב את ברצלונה, אני לא מניח שבשנה הבאה הוא יהיה מורה בקבוצה בשום תפקיד. הוא סוסיו וזה מספיק. לא, יש גם סיום מר בינו לבין לפורטה. כן, ומסי כנראה, אם הכל ילך בסדר, צפוי לפחות לנהל משא ומתן על שבעה לברצלונה בקיץ הבא, קיץ הקרוב. אנחנו לא יודעים את זה, גם הוא לא יודע את זה. אני אומר, הדיון בין פיקה למסי הוא הולך להיות נכון לעכשיו, מעניין בערך כמו מערכת היחסים בין פויול לוויקטור ולדס לצורך העניין, זה לא באמת מעניין. זאת אומרת, זה עניין שלהם, הם אנשים מבוגרים, שיפטרו כן, את זה. זה כן חשוב, כי אם מסי יחזור, הוא לא היה חולק חדר הרבשה עם פיקה, וזה חשוב שמבחינת חזרה שלו, שפיקה לא שם. זה לא מזיק, אומר, זה לא מזיק. אני אומר, המקרה הזה נגמר, הדבר הזה מאחורינו, אני חושב שמסי פספס הזדמנות לצאת ענק. וזה זכותו, שוב, אני הייתי עושה אחרת. הוא, אה... לא, הוא לא יבוא לו כמו בילי שמה... קריסטל ויגיד לו, אני הראשון להגיד כן, לך פרווה. כן. <laughs> לפיקי היה שנה שלמה להתנצל בפני מסי על הדבר הזה, על הדקירה בגב, כן. לעניות דאטו. אם הייתה, לא אם זה. הייתה. יכול להיות, ש... להיות שמבחינת פיקי לא הייתה, אז אתה יודע. אני... קשה לי מה... עוד... קשה שהוא... עוד הוא נתן חוות אומר. דעת מקצועית אל הפורטה, לא כדאי להמשיך עם, עם לאו מסי. השאלה אם זה פיקי נכון. פיקי כאיש עסקים מבין טוב מאוד. מה ההשלכות הכלכליות של פרידה ממסי. <שאלה> איך אתה מתנצל זה נכון. גם על כזה דבר? איך אתה מתנצל על כזה דבר? זה לא פשוט. קל להגיד. מאוד מאוד קשה לבצע דבר כזה. אגב, יש שיגידו... הייתה לו גם הזדמנות להכחיש את זה נגיד, אם יש זה לא היה... יש שיגידו שבטווח ארוך, ואנחנו לא יכולים לנדוד את זה היום, ברצלוין אתה צריך באיזשהו שלב להיפרד ממסי. אני בוודאי עם חוזה של סרגול של שלושה ארבעים מיליון יורו לעונה. פיקי <פיקה> לא יכול להתכחש <קטונתי> לזה, קטונתי שוב. זה מאומת, נכון? זה מאומת שהוא אמר, הוא דחה. אם זה לא היה נכון, היה יוצא ומכחיש את זה. אתה מכיר את פיקי? כן. יש לו את כל היכולת לעשות טריץ' למיליוני אנשים. וואו, אז ת, תקשיבו, זה חתיכת בור שנפער שם. ואני אומר שוב, פיקה בסוף הוא זה שנשאר בברצלונה, אכל תחרא, פרש, שהוא הרגיש שהוא מזיק למועדון. <אז> שלא יובן, אני לא בדיון הזה בעד פיקה, אני פשוט מנסה לתת כמה זוויות שונות. ואני חושב שמסי במקרה הזה עשה טעות טעות תקשורתית, כי שוב, אתה לא יכול אבל להתחרט אתה לא יכול להתחרט ובדיעבד לאחל לפיקי עכשיו בהצלחה. אתה יכול לעשות את זה בדיוק בחלון זמן של יומיים, שלושה, ארבעה בזמן הפרישה, וזהו, הוא לא יכול לעשות את זה עוד חודש. אני חושב שמסי כבן אדם הוא לא צבוע, הוא הבן אדם הכי אמיתי שיש. ואולי הוא רוצה לייצא צבוע באיחולי פרידה מפיקה, אחרי מה שהוא עשה לו. יכול להיות, כן. זה מסי, שוב, זה מסי, uh, בסוף, שוב, מס, זה מסי, זה הבן אדם, הוא אחר... מגיע עם המשפחה שלו, עם הכבוד שלו, זה מה שיש. אתה... ועם הכדורגל, החד פעמי. אתה רואה מההקלטות המודלפות של פיקה, שהוא לכלך על סלחיו רמוס, החבר, החבר שם בנבחרת, ולכלך על עוד כל מיני אנשים, שהוא לא... הוא פיקה, זה, זה, זה חלק מהסט מכלונים שלו, שהוא... הוא לא הבן אדם הכי טוב שיש, ויש לו אינטריגות ואינטרסים, והוא מסוגל להזיז חיילים ופיונים על השחמט בשביל להשיג את המטרות שלו. הוא ג'וקר. כן. צריך לדבר גם על משהו שאולי דיברנו עליו מספיק, טיפה הזכרת את זה עכשיו, שי, שפיקה. מגיע ל, ל, לקבוצת כדורגל בכלל, לא רק לברצלונה. הוא משחק עם שחקנים שרובם גם אלה שפחות, כמו נייסטה למשל, לא היה להם כסף לנעליים כילדים, בעוד שפיקה, כמו שאתה אומר, הגיע עם פרארי ועם מרצדס. זה, זה מפגש עולמות לא פשוט, זה מפגש תרבויות, זה מפגש עולמות. הסיכוי שבן אדם ממשפחת מסי... ברוסריו ארגנטינה ובן אדם ממשפחת פיקאה גדולה בברצלונה, ספרד יכולים להיפגש, זה רק על המגרש באמת. זה לא אותו מיליה. כן, זה, זה ממש לא, והם אנשים שונים מרקעים שונים, וזה יפה שזה מתאחד על המגרש, יש בזה משהו מאוד ייחודי, וזה באמת מפגש מיוחד, אין הרבה, הרבה שחקני כדורגל שמגיעים מרקע כמו של פיקאה אגב, מעטים מאוד. בוא לסיום נקנח בטעם טוב עם המשפטים האלמותיים של פיקה. או, oh, זה תמיד כיף. אוקיי. Okay. Uh, פיקה על, <laughs> על ריאל מדריד, יש שני משפטים ממש ממש מפורסמים. Uh, אני, לא אתרג, אני לא אגיד את זה בספרדית, אבל הוא אומר שכאשר אנחנו מגיעים לבר, לברנבור, אנחנו חייבים להיות פי עשר יותר טובים ממדריד, בגלל שאם המשחק uh, מתנהל בצורה שווה, השופט נכנס לסצנה. Mm -hmm. okay. <laughs> <laughs> ממש ממש, זה, זה די נכון הוא בברנבור. הוא לא, לא משקר. הוא לא משקר. לא משקר. לא משקר. הוא אמר, בעיניי אני לא, אני לא מתחבר לערכים שמשדרת ריאל מדריד, אני לא אוהב את ההתנהלות שיש בתא הכבוד בברנברו, ושם הוא הצביע למרטה סילבה דלו פוארטה, פרקליטת המדינה, שאחר כך נטפה את מסי ונאמר, ושהגיעה פרשת המיסים של קריסטיאנו, היא פתאום... לא הייתה פרקליטה בשלב היא פשוט ירדה מה... יצא לחופש, נקרא לזה ככה, באופן פתאומי. הוא אמר, בשבילי ששורקיני בוז בברנבאו זה סימפוניה. זה גדול. זה הדבר שאני הכי נהנה ממנו. לאספניול, יש... סיפור רומן ארוך של פיקאים אספניול. לגמרי. הוא אמר בריאיון אחד... הכסף ההון האישי שלי יותר גבוה מהתקציב של אספניול. מה שכנראה נכון, אגב. הוא גם אמר שהם לא באמת מברצלונה, הם מקורניה ויש להם בעלים סיני, הם לא באמת לא קטלונים. מה עוד? הוא אמר, אין לי מוטיבציה ללבוש חולצה אחרת חוץ מזאת שלו ברצלונה. בסרטון פרידה שלו הוא אמר... Uh, לא הייתי להיות כדורגלן, רציתי להיות שחקן ברצלונה, זה מאוד מאוד uh, מתחבר. לה... מאוד. כן, כן. Uh, וכמובן, הלחימה שלו עבור, לא עבור העצמאות של קטלוניה, הוא לא היה אינדפנדיסטה uh, מה שנקרא, אבל הוא כן תמך באופן נלהב בזכות של האנשים להצביע uh, ולקבוע את הגורל שלהם, והיה לו מאוד, נאום מאוד מפורסם בדמעות אחרי המשחק הזה, שאתה היית שם. שאני, שאני הייתי בחוץ. שהתקיים בדלתיים סקורות. כן, לאס פלמאס. והשופטים שם הרביצו באופן ברוטלי למפגינים קטלנים. השוטרים, השוטרים. השוטרים, סליחה. מה אמרתי? השופטים. שופטים. כשנגיע למצב שהשופטים מרביצים זה כבר באמת יהיה... הפלוגה של חילמן סאנו. פלוגות, פלוגות המוות של חילמן סאנו. אז הוא אמר את זה בדמעות. במטאו להוז. באמת ראית שהאדם הקטלני אה, זורם באורקיו, והאדם של ברצלונה. אבל זה מה שיפה, שהוא ברצלונה, הוא ברצלונה, הוא גדל במשפחה שהיא ברצלונה, ברצלונה העיר, ברצלונה קטלוניה המחוז, המדינה, וברצלונה הקבוצה, זה מה שיש לו, זה מה שהוא רואה. הוא בחיים לא היה יכול לשחק בקבוצה אחרת משמעותית. נכון שהוא עבר למנצ'סטר ככילת, זה היה לו הרבה ברירה, אבל הוא, זה, זה, זה מטורף. כל, כן, עם כל מה שקרה עם מסי בצד, וזה באמת... בעיניי זה כתם, אבל כברצלוניסטה, שהוא אומר, יוקי לו כמדריב סימפלה, אני רוצה שמדריד תפסיד גם בהוקי, גם בזה, okay? בהכל. Okay? להיות אנטי מדריסטה וקלול להיות פרו ברצלוניסטה uh, באותה מידה, או אפילו להיות יותר, יותר כמובן. קל מאוד להתחבר. הביטוי ידוע בעברית, אם ריאל מדריד נגד חיזבאללה, אני חיזבאללה. זה לא אני, אבל זה ככה, שמעתי אנשים עוברים. שמעתי אנשים מתבטאים ככה, אבל יש בזה משהו כיף, באמת, שאתה יודע שהוא יושב, ומה שאני לא מניח שפרנק קסיה עושה בזמנו החופשי, אשכרה יושב. מחפש מה קורה עם מדריד ונהנה שהיא מפסידה ונהנה שהיא נדפקת ונהנה שהיא נופלת וזה חלק מהספורט, לשמוח לעד בספורט זה מותר, זה כיף, זה טוב, זה אחלה, יריבות ספורטיבית זה, זה אחלה של דבר. נכון, זה כיף גם שהשחקנים הם אוהדים של הקבוצה, כן, אמיתי. וזה פיקה, וזה אגב פדרי, שגדל בבית של אוהדי ברצלונה סחופים, אה, וזה נורא כיף לראות את הילדים האלה שגדלו עם, עם המדים של ברצלונה ואחרי זה באמת משחקים בהם. זה באמת כיף גדול. עוד כמה מילים לסיום, לפרידה. שי מסמן שהוא מיצה, הוא רוצה חילוף. תום? רק נציין שאחרי הפגרה... קודם כל, בפגרת המונדיאל אנחנו כן נעשה הקלטת... Uh, אנחנו של... נלווה את המונדיאל קלטת. כמובן, אנחנו, אנחנו נדבר. אנחנו לא נעלמים, uh, זה חשוב להגיד. אנחנו נשתדל ללוות את המונדיאל uh, מהזווית קודם כל של ברצלונה, של ארגנטינה, של ספרד, של הנבחרות הרלוונטיות uh, לאוהדי ברצלונה. אנחנו נעשה עדכונים uh, ככה בזמן המונדיאל. בהחלט. כיף לצאת למונדיאל, top of the league, uh, זה תענוג גדול. אנחנו נחזור, מצפה לנו, רצף משחקים לא פשוט. אספניול שאנחנו דיברנו עליה בבית בלי לוונדוסקי ואז לבנדוסקי. משחקי חוץ מול בטיס ומול אתלטיקו מדריד לא יהיה להיות... פשוט לשמור על המקום שיכול להיות שלוונדוסקי גם לא יהיה שם עם uh, התנועה שהוא עשה אתמול uh, כן. בגרמניה זו תנועה של התנסות כן? כן. בספרד אתמול uh, פירשו את זה כקוקאין הסנפה של קוקאין أوه. וזה יכול להגיע לוועדת המשמעת של, ה... של ההתאחדות, ואתה יודע. עקרונית, לא אותנו הוא, שם. הוא לא רוחק באדום ישיר, הוא רוחק בצהוב שני, אז עקרונית כן, זה חכד. כן, אבל, אבל זה, זה, סוג של, זה סוג של מיסקונדקט. כן, השאלה אם הוא יגיע, בדיוק. השאלה אם הוא יגיע, אבל... אנחנו לא יודעים עדיין אם הוא יגיע לוועדת משמעת על, על מה שהיה אחרי, וזה גם תלוי מה יש בדוח וכו'. בדוח, בדוח חילמן סנו ציין את זה. הוא ציין, ציין במובן, את ה... כמובן, <laughs> ניתוב <laughs> ליבו. <laughs> פלוגות השר של חילמן סנו. ניתוב ליבו הידוע. אה, מונדיאל, אתם מצפים? שי פוחד להגיד, אל תגיד, לא, אל לא. תדבר. נדבר על מונדיאל. אני יודע שפלוגות השר של חיל מנסאנו זה חיל טרופר. חילי טרופר, כן. זה מאוד מזכירים, באמת. תודה, מלר, תודה. חברים יקרים, שי, אתה רוצה להגיד? מילה אחרונה, בחנוכה יש ברסה אקדמי בישראל. יש להם... עוד ארבעה סלוטים נראה לי, לילדים בני שמונה עד ארבע עשרה, אם אתה רוצה לקחת את יאלי, יש לך שיש לו כישרון? יאלי, עבר את גיל ארבע עשרה. אוקיי. אז אולי אחד מהיורשים הבאים. יש עוד ארבעה מקומות מונים למחנה אימונים בלמסיה, עם צוות סקאוטינג של ברסה. אם אתם רוצים, פנו לתומר, 054-803-0834. יש גם סוברו למכירה, משהו? תקבלו את כל הפרטים. כן. כן, מצב טוב, יד שנייה, מרופא, אני סבא של פיק, יפה. מהגיש של חילמן סנה. חברים יקרים, אתם יודעים, בסך הכל סיימנו כמעט סיבוב, אבל 14 מחזורים, מקום ראשון בליגה, גביע המלך, אנחנו עדיין נמצאים בליגה האירופית, עד להדחה הצפויה מול מנצ'סטר, אנחנו שם. מונדיאל בפתח, אנשים, תראו מונדיאל באלג'י, lg תהנו. הלוואי שנשמע בשורות טובות מהכיוון של מסי, אני לא אופטימי, אבל מי יודע. אבי נימני אמר אתמול שמסי לוקח, אז בטוח לא יקרה. ותודה רבה לכם. תודה רבה, תום רוזנבסר. תודה לך, יאוז, סבר תודה לך, שי פאלה, איש והאגדה. תודה רבה. ותודה לכם, המאזינים, שמה אנחנו בלעדיכם. אז תודה רבה וויסקה ברסה וויסקה ברסה ביי ביי.